הרגע הזה, זה הגביע האחרון שביתר זכתה בו ב-2009. והיום נסענו לראות אותם מנסים להגיע לגמר שוב. האווירה הייתה מחשמלת, ואחרי מופע אבוקות, כל מה שנשאר זה לחכות לגולים. כמובן שלמכבי תל אביב היו תוכניות אחרות. אבל השופט ביטל להם את השער. ואז הגיע הרגע הגדול של ביתר שעלתה ראשונה על לוח התוצאות. יובנוביץ' לא כל כך אהב את זה, אז הוא השווה את התוצאה. זהבי נפצע והוחלף, ואחרי מחצית שנייה מלאה בהחמצות, בדקה 88 זה הגיע. ואם זה לא היה מספיק, הגיע אחרי זה עוד אחד. וביתר עלתה לגמר. ואם היא תוכל לשחזר את